אבא שלי סוחב את המתים שנאספו בדרך, כי כל יום מתו יותר אנשים. הזיכרונות מהשואה אינם חולפים ממני, ואני זוכרת אותם יומם וליל. החלטתי לצייר כל אפיזודה שזכורה לי משם, וכל ציור מהווה סיפור בפני עצמו. את התמונות המצמררות שהן יצירה תוכלו לראות במוזיאון השואה שנחנך החודש בחיפה. הניה ושורדי שואה אחרים לקחו חלק פעיל בעיצוב המוזיאון ותרמו לו גם חפצים וזיכרונות שנותרו איתם מהגטאות וממחנות העבודה. בניגוד למוזיאונים אחרים, הקבוצות הרבות שמגיעות לכאן מהארץ ומחול זוכות לא רק לסיור מודרך, אלא גם למפגש פנים מול פנים עם ניצולי השואה. זה קשה לי מאוד, אחר כך קשה לי להירדם בלילה. אני גם מצד שני שמחה שאני מספרת, בייחוד לתלמידים, לחיילים, באים גם שוטרים, כדי שהדורות הבאים ידעו מה שקרה לעם היהודי. פתאום רואים שאנשים עוד חיים, זה מאוד זעזע אותה, במיוחד שהם שומעים את הסיפורים באופן ראשוני, אנשים שאומרים, אנחנו עברנו, לנו זה קרה, האחים שלנו נפטרו, ההורים שלנו נהרגו, אנחנו השתחררנו במחנה 25 קילו, זה נותן להם מכה, שוק, ואני מקווה גם שהם יוכלו להעביר את הזוועות שהעם היהודי העביר לדורות ולאנשים שגרים איתם. הבית החם לניצולי השואה הוקם לפני כעשור, מתגוררים בו עשרות קשישים, כמה מהם עריריים או כאלה שמצבם הכלכלי לא מאפשר להם להתגורר בבית אבות או בבית משלהם. כאן הם זוכים לדיור מוגן ולשלל פעילויות חברתיות. כאן הם גם מקבלים בחום אלפי מבקרים שזוכים לשמוע מקרוב את סיפורי הזוועה שעברו הניצולים. סיפורים שבקרוב כבר לא יהיה מי שיספר בגוף ראשון. אני רוצה להגיד לך שכל אחד מתרגש מאוד, ואני תכף רואה את הדמעות בעיניים. אבל מי שמתרגש הכי הרבה זה דווקא התיירים מחוץ לארץ. למה את חושבת? כי בשבילהם זה סיפור שנשמע בפעם הראשונה כנראה, ואנשים רגישים, וקרה מקרה שגם אני התרגשתי. המדריך שלהם, בן אדם, בגובה של 2 מטר אולי, והוא שמע את הסיפור שלי, הוא כל כך התרגש, הוא ירד על הכתפיים לפניי ככה ועמד ככה, חבל שלא צילמו אותו אז, והתחילו דמעות לנזוק מעיניו. לריטה יש מסר חשוב שהיא מעבירה תמיד בסיורים שמנהלת לקבוצות מבקרים במוזיאון. שהרבה אומרים, אנשים קוראים לנאצים, הם חיות, הם מונסטרים, הם אנשים, הם human beings, ועשו את זה ל-human beings אחרים.